את טל בגיוסים. את מי? טל. איזה טל? טל טל. באיזה גיוס עושה? בחדר אוכל. מפות. אוי, זה גיוס הכי נוראי. לא, זה לא. עם אבא שלך אחר זה סעדה? כן. אני ואבא שלך מסיים את זה. בשני, חצי שעה מסיים. אבא שלך כל יום שישי עושה את זה. לא, הוא עושה את זה בגלל ריבל. כל יובל לא עושה. הוא סיים. Oh my god! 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 Oh my god!